נתחיל, אנחנו בתרגול 2, היום נדבר על אלגברה בוליאנית. אז מה זה אלגברה בוליאנית? אלגברה בוליאנית זה אלגברה שהמשתנים שלה הם 0 ו-1. מה זה אומר? שאם יש לי פה את A, אז A המשתנה, הערך שיכול להיות ל-A הוא 0 או 1. אז A יכול להיות או 0 או 1. עכשיו, אם A הוא 0, אז מה זה A גג? אז A גג אם A שווה ל-0, אז A גג הוא 1. בסדר? והפוך. אם A הוא 1, אז A גג זה 0. כתוצאה מהעקרונות האלה, מהחוקים האלה, אני מגיע לביטויים שנראים ככה. A או A זה A. ולמה זה נכון? כי אם A הוא 0, אז 0 או 0 זה ייתן לי 0. ואם A הוא 1, אז 1 או 1 גם ייתן לי 1. עכשיו שימו לב, A או 1, אז ה-1 הוא דומיננטי, כי כל דבר שאני אשים פה, 0 או 1, או 1, תן לי 1. אם אני מסתכל פה על האור עם 0, אז דווקא ה-A פה הוא הדומיננטי, כי 0 או 0 ייתן לי 0, ו-1 או 0 ייתן לי 1. אז 0 או 1 זה בעצם ה-A הזה. אז אני יכול להגיד ש-A או 0 זה A. זה תלוי במה שיש ב-A, ככה גם הערך פה יישמר. אז את זה, זה ברור לנו, כי אם A הוא 0, אז A גג הוא 1, אז A או 1 זה 1. ואם A הוא 1, אז A גג הוא 0, אז 1 או 0 זה 1. אז נמשיך הלאה. A וגם A, הפעם, ייתן לנו A. למה? כי 1 וגם 1 ייתן לנו 1, כמו ש-0 וגם 0 ייתן לנו 0. אז ה-A הזה תמיד יישמר. בעצם אני יכול להגיד שאם יש לי A וגם A, אז A1 בעצם מצטמצם. A וגם 0 זה 0, כי משהו שהוא מוכפל ב-0 ייתן לי 0, ומשהו שהוא מוכפל ב-1 זה עדיין המשהו, כלומר ה-1 הזה לא משפיע. A וגם A גג ייתן לי 0. למה? כי אם A הוא 1, אז A גג הוא 0, ואז 1 כפול 0 ייתן לי 0, ואם A הוא 0, אז משהו שאמרנו לפי החוק הזה, כל משהו שמוכפל ב-0 ייתן לי 0. אפילו ש-A גג הוא יהיה 1, אז 0 כפול 1, או 0 וגם 1, או 0 אנד 1, ייתן לי 0. בסדר, אז אלה העקרונות של אלגברה בוליאנית, שאנחנו נצטרך באמת שישבו אצלנו טוב טוב חזק במערכת. אם יש שאלות לגבי החוקים האלה, אז זה הזמן. בהמשך אנחנו נראה תרגילים איתם. אז אני רואה שאנחנו בסדר. בואו נמשיך הלאה. אז בשקף הבא, שמתי לכם עוד חוקים שאני חושב ששווה לעצור עליהם. הם לא כל החוקים, בסדר? אבל אני אתן להם גם שמות. לשני החוקים האלה קוראים חוקי הבליעה. כאילו ה-A הזה נבלע, ה-B הזה נבלע בתוך הביטוי, אז אני מקבל A או A גג B שווה ל-A. וזה נובע, אני גם אכריח אותו מהר, זה נובע מהעובדה שאם אני מוציא A מכנה משותף, אז זה A כפול 1 אור B, נכון? כי אם אני פותח את זה, זה כאילו A כפול 1, ואז A אור B.
ואז, סליחה, אז... זה אחד, ואז... כן, אני אשב שטיפה אחורה, אמרתי פה כמה שטויות. אז קיבלתי A כפול 1 אור B, אבל 1 אור משהו זה 1. זה 1. אמרנו עם A. עוד זה A כפול 1, שזה A. אז מפה זה נובע. עכשיו, החוק השני, בסדר, נקרא גם חוק הבליעה. אני לא אוכיח אותו עכשיו, אנחנו נראה אותו מופיע שוב בהמשך, אז אני אתייחס אליו. החוק פה הוא חוק הפילוג. חוק הפילוג, אתם שואלים את עצמכם למה זה פילוג, אבל תראו, אפשר גם להסתכל על זה בשני אופנים. קודם כל, בואו נפתח את הסוגריים האלה ונראה שבאמת המשוואה הזאת מתקיימת. אז A יוכפל בשני אלה, אז זה AA או AC. עכשיו, מה זה A כפול A? זה A, נכון? Okay. בוא נסתכל על השני, B כפול A ו-B כפול C, אז יש לי A, B. ויש לי B, C. עכשיו מה אני צריך לעשות? להוציא גורם משותף. אז בוא נוציא גורם משותף A. אז בוא נוציא גורם משותף אז A, אז יש לי A כפול 1, נכון? ועוד C ועוד B. הסכמים איתי, הנה A כפול כפול 1, כפול C כפול B, שכל זה ייתן לי 1, כי 1 ועוד משהו זה 1, ועוד BC, זה מה שנשארתי איתו, ניתן לי A או BC. אז הוכחנו קודם כל שהכיוון הזה מפה לפה באמת מתקיים. עכשיו, למה קוראים לזה חוק הפילוג? כי אני אעשה קצת סדר פה, שיהיה לנו יותר קל. כן לדברים. כי תראו, יש את חוק הפילוג הרגיל. חוק הפילוג הרגיל אומר ככה, A כפול B or C זה AB or AC. מסכימים איתי? כאילו פתחתי סוגריים רגיל. נכון? זה מסדר לכולנו. אבל מה אם אני אגיד לכם שבאלגברה בוליאנית, אתה מתייחס לחוק, לא משנה אם יש פה אור או כפל, אתה עדיין יכול לעשות ככה. בדיוק את אותה פעולה. כאילו והיה פה כפל ופה אור, אז מה יצא לנו? יצא לנו A, מהחץ הראשון הקטן יותר, A, A or B, ואז האנד הזה נכנס פה באמצע, ואז יש לי A or C. בסדר? וזה בדיוק מה שכתוב פה. לכן זה חוק הפילוג עבור אלגברה בוליאנית. שימו לב, לחוק הזה הוא יכול לעזור לנו בהרבה מקרים. לפתור לנו הרבה תרגילים, אנחנו נראה גם תרגיל שאנחנו פותרים איתו, אותו יחד עם חוק הפילוג הזה. אז ככה, דבר אחרון שיש זה דה מורגן. דה מורגן אומר, אם יש לי A, AB עם גג, אז בעצם אני שם במקום האנד הזה אור, וכל אחד מהאיברים קיבל גג. וחוק נוסף של דה מורגן אומר, אם יש לי גג על אור, אז שני האיברים, כל אחד מהם יקבל גג, והאור יהפוך להיות אנד. אנחנו נראה גם תרגילים בהמשך עם דה מורגן. יש שאלות לגבי העקרונות האלה, החוקים האלה? לא, רק שנייה. בסדר? אז בואו נמשיך. כל החוקים נמצאים לכם פה.
אז יש ממש עוד חוקים, כמו למשל, אם אני מסתכל על 10, אז 10 אומר, אם יש לי משתנה שהוא X, ואני שם עליו פעמיים גג, יחזיר אותי ל-X, אז גג על גג מבטל את עצמו. חוקי הבליעה, עברנו, פילוג, וכל השאר כבר עברנו עליהם. בואו נעשה תרגיל. אז התרגיל הראשון אני אעשה יחד איתכם, ואת כל השאר אני אתן לכם שתי דקות לעשות, ואז שתי דקות אנחנו נעבור עליו ביחד. אז מה אני עושה כשאני מקבל תרגיל כזה? המטרה שלי היא לצמצם. אז התרגיל אומר, צמצם את הביטוי הבא, את הביטוי הבוליאני. אז קודם כל אני יכול להוציא מכנה משותף. אני אוציא את X כמכנה משותף. אז מתוך החוק ש-X כפול 1 זה X, אני יכול להגיד שה-X הזה יהיה מוכפל ב-1, ה-X השני יהיה מוכפל ב-Y גג, וה-X השלישי גם מוכפל ב-1. עכשיו, 1 ועוד משהו, 1 או X זה 1. לכן כל זה הוא 1. נשאר לי Y. אז קיבלתי X מוכפל ב-1 או Y, אז מהאנד הזה משהו עם 1 זה משהו, זה X או Y. אוקיי? אז זה מה ש... זאת התוצאה הסופית, ולזה התבקשתי להגיע. שאלות לגבי התרגיל הזה? יש סדר פעולות קבוע, כאילו העדיפות קודם כל היא הוצאת גורם משותף, לפני שללכת לחפש איזה שהם חוקים מסוימים, כמו בליעה או משהו, ויש איזה סדר עדיפות כאילו ל... מה שאתה רואה קודם, אם היית רואה, תראה, אם היית עושה בליעה קודם, למשל יש פה בליעה. זה החוק הזה. כן. אז זה X or X גג Y, זה X or Y. אז החוק אומר X או... אבל אז זה לא החוק. X גג Y, זה X or Y. אז זה כן. תסתכל. כן, אין לנו X תג. לא, אבל אם אני מסתכל כאן, תסתכל על ה-Y הזה. אוקיי, עם זה כן, נכון. בסדר, אז עם זה אני יכול לעשות, כי זה כאילו y או y גג x שווה y או x, נכון? כן. אז אני אקבל y או x או x או x שווה ל-y או x, כי כל ה-x'ים האלה הצטמצמו ל-x1. אז הנה, הצלחנו גם על ידי חוק הבליעה. אז יפה שראית את זה, או יפה שחשבת על זה. אבל הנה, אנחנו גם רואים שאפשר ככה ואפשר ככה, העיקר שנגיע לאותו פתרון. הגענו. אז יאללה, בואו נמשיך לתרגיל הבא. התרגיל הבא, קחו שתי דקות, תנסו לפתור אותו. התוצאה הסופית של התרגיל הזה זה BD, אני אכתוב אותה, ותנסו להגיע אליה. אז בואו נפתור ביחד. אז מה אני עושה? אני אחפש מכנה משותף. אז נגיד אני רואה פה, בין הביטוי הראשון לשני, יש לי BC גג D ו-BC גג D, מכנה משותף. בכל השאר אני יכול לקחת BCD כמכנה משותף. אז בואו נראה מה יקרה אם אני אקח את B, C גג D, ויוכפל לי פעם אחת ב-A, פעם שנייה ב-A גג. A or A גג זה 1. או אם אני אקח את B, C, D ואכפיל, אז פעם ראשונה אני רואה מוכפל ב-A גג, פעם שנייה ב-A, פעם שלישית ב, עוד פעם ב-A. שני דברים, אני יודע ש-A or A זה A, ו-A גג או A זה 1, אז כל זה ייתן לי 1. עכשיו אני גם יודע שיש לי ביטוי שמוכפל ב-1, אז ה-1 הזה בעצם לא משנה כלום, אז נשארתי עם אותו ביטוי, BC גג D, או BCD. עכשיו אני יכול לבצע בדיוק את אותה פעולה, ולומר ש... אני לוקח את BD כמכנה משותף, ואז BD יוכפל ב-C גג או C, C גג או C זה 1, נשארתי עם BD. גיא. בסדר? כן.
כן, ריף. אתה גם יכול על ההתחלה להוציא את BD כגורם משותף, ואז אתה יכול לצמצם את A, C גג עם A גג C, ואז הכל מצמצם לאחד. את A... הרי אם אתה מוציא את, אם אתה מוציא את BD כגורם משותף, אז יישאר לך בהתחלה A, C גג. נכון, ואז A, ואז A גג C גג, ועוד A גג C. ואז ה-A גג C מצמצם עם ה-A C גג, זה הופך הרי לאחד. ואז הכל מצמצם ואתה מכפיל את BD ביחד. אני רוצה לוודא שלא עשית פה טעות, שיצא לך במקרה אותו דבר, אז בוא נראה. BD, ואז יש לי A C גג, BD מפה יש לי A גג C גג, מפה יש לי A גג C, ומפה יש לי A C A C. אוקיי, אז AC1 הלך, ואז מה עשית? ואז אתה מצמצם בין A, AC גג ל-A גג C, זה מצמצם לאחד כי הם הפוכים? לא. לא. אבל מספר גג פלוס מספר שווה אחד, לא? אבל זה לא מספר. זה שני משתנים. כאילו משתנה גג ו... לא, זה לא נכון. A, AC גג. או A גג C, הוא לא אחד. בסדר? בשום פנים ואופן לא אחד. זה לא מספר והיפוכו. זה לא מספר, זה ביטוי. תיזהר, ריף, זה לא נכון מה שאמרת לו. וזה מה שרציתי, ששמעתי ו... אז יצא לך מה שנקרא בפוקס. וזה לא נכון. תיזהר, זה לא נכון, ואנחנו גם נראה תרגיל כזה בהמשך, וזה בכלל... מה שאתה רואה פה זה קסור בין A ל-C. קסור בין A ל-C, גם יותר מזה, תשים פה טבלת אמת, לא תמיד תקבל אחד. למשל, אם שניהם 0, אם A הוא 0, אז זה 0 כפול 1, ואם A גג הוא 0, אז פה זה 1, וזה 0. קיבלתי 0. תיזהר. אבל טוב שעצרנו ותפסנו את זה. אז לעבוד מסודר ולשמר, לשמור על החוקים. החוק הזה שאתה אמרת, לא ראינו אותו. זה משהו שאתה חשבת שהוא נכון, הוא לא נכון. נעבור לתרגיל הבא. תרגיל הבא, בואו נפתור אותו הפעם ביחד. בסדר? אז מה הגישה שאני נוקט בה פה? בואו נפתח את הסוגריים. אז אפשר לפתוח סוגריים. A מוכפל ב-A, ואז A מוכפל ב-B. אז יש לי אור ביניהם, ואז A-B. או A גג B, או A-B גג. אז תראו, אפשר לעשות הרבה דברים. אפשר להסתכל, יש פה חוק הפילוג, יש פה הרבה אפשרויות, אבל הכי קל, זה להוציא A, קודם כל יש פי A, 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 אז אני יכול באמת למחוק אותו ולהגיד שזה ביחד A, להוציא מכנה משותף. להוציא גורם משותף. גורם משותף A, A מוכפל פה ב-1, מוכפל פה ב-B, ומוכפל פה בשלישי ב-B גג, ברביעי, סליחה, כאן, ב-B גג. עכשיו, B או B גג, אני יודע שזה 1, ו-1 או 1 זה 1, אז לכן A מוכפל ב-1, אז נשארתי פה עם A, ונשאר לי הביטוי הזה שלא לקחתי אותו עדיין איתי, אז בואו רק בשביל הסדר הטוב, נשאר לי עוד A גג B. עכשיו, האם זאת התשובה הסופית לדעתכם? שאפשר לנסות לצמצם עוד. אפשר לצמצם את זה עוד. כן, זה A פלוס B. כן, זה. מה זה? A פלוס B. נכון. לפי איזה חוק? לא זוכר, אבל... לפי חוק הבליעה. לפי חוק הבליעה, לא? לפי חוק הבליעה. אז לפי חוק הבליעה שהראינו אותו, נכון, הראינו בהתחלה שחוק הבליעה באמת מתקיים, אז אפשר להגיד שזה A או B.
מעולה. בואו נמשיך הלאה. תרגיל הזה. בואו נסו לצמצם את הפונקציה הבאה. קחו לכם שתי דקות, נסו לפתור את זה בעצמכם. גיא, יש לנו איפשהו נוסחאון עם כל החוקים של מה מותר ומה אסור? כן, בשקף מספר 4 של המצגת הזו. ובמבחן אתה שואל, אז במבחן נראה לי שאותו שקף בדיוק יופיע. כי לקחתי את זה מההרצאה. זה שווה C? אם זה, התוצאה הסופית היא C, התוצאה הסופית... A-C, לא? אוקיי, אז מישהו יכול להגיד לי מה הוא עשה? כן, בהתחלה עשיתי, קחתי את הסוגריים וכאילו הוצאתי סוגריים, ואז יש לי A כפול A. אז בוא נפתח סוגריים, זה מה שאתה אומר? כן, A כפול A. אז A, כן. A פלוס A ביגג. פלוס A ביגג. פלוס BA. אז אני אנסה לשמור תמיד על סדר, אז A, B. פלוס B, גג B. B גג, B, כפול B. אוקיי, B, B גג. וכל זה כפול C. אוקיי, אז מה זה B, B גג? זה אפס. זה לא משנה לי כלום, מה השלב הבא? A כפול A זה A. A, A זה באמת A. ואז אני עושה גורם משותף. A פלוס. A יוצא, אוקיי. אחד. אחד. או. B גג פלוס B. שזה יצא, אוקיי, וכל זה בעצם יצא אחד. נכון, כי אחד ומשהו זה אחד. כל זה אחד. מוכפל ב-C, קיבלנו A-C. מעולה. מצוין. אז בואו נשים את זה שנייה ככה, ונשאל אתכם אם לפי דעתכם יש עוד דרך. אפשר קודם לפתוח את C. A, B, G, A, B. נראה לי יותר, קצת יותר מסובך. אני מחפש דרך קלה יותר. אולי אפשר גם עם בלי אפו, כי זה אותו ביטוי, עם ביגג. אז בואו נסתכל הפילוג. דווקא על חוק הפילוג, בדיוק. יש את חוק הפילוג, אני פשוט אעתיק אותו לפה, הוא אומר ככה, X or... שנייה, עושה קצת סדר. אני אעתיק אותו הפוך. X or Y מוכפל ב-X or Z שווה ל-X or YZ. אז בואו נסתכל רק מפה עד לפה.
זה כאילו ה-X or Y שלי, וזה ה-X or Z שלי. אני רוצה להגיד X or Y Z. אז מה אני אקבל? מה זה X? זה כאילו ה-A. A או... או Y Z ייתן לי... B וגם B תג. A או... B B תג. Y זה B. ו-Z זה B גג. מה זה B כפול B גג? 0. זה A או 0 שווה ל-A. כל זה זה A, מוכפל ב-C הזה, קיבלתי AC. בסדר? אז תראו, זה כמו שראינו, בעצם מה הוכחנו פה? הוכחנו את חוק הפילוג. שוב הוכחנו אותו. פתחנו סוגריים וקיבלנו ביטוי שהצטמצם בסופו של דבר ל-A הזה, כי A מוכפל ב-BB גג. זה בדיוק מה שקיבלנו פה, לא מוכפל, אלא A or BB גג. אז הנה, A or BB גג, קיבלנו בסוף A, זה אותו A שמופיע פה. טוב, אז עוזר כדי לחסוך זמן, ובמבחן סביר להניח שתהיה שאלה אחת לפחות באלגברה בוליאנית, אז יעזור לראות דברים, וכדי לראות אותם אנחנו נצטרך לעשות תרגילים ולתרגל. אני אשחרר לכם חוברת מלאה בתרגילים שיהיה לכם לעשות בעיקר לפני מבחן, והוצאתי לכם גם מטלה בנושא. בואו נעבור לתרגיל האחרון להיום. התרגיל האחרון להיום הוא תרגיל בנושא דה מורגן. אז ככה. אז זה התרגיל. קחו לכם 5 דקות, נסו לפתור אותו. אני רק אתן לכם את הפתרון הסופי. הפתרון הסופי זה A גג או B גג C או B C גג.
מישהו הצליח? מי שהצליח, נשמח שיכתוב ב... זה יצא התוצאה בסוף כאילו? עוד פעם? זאת התוצאה בסוף? נכון. זאת תוצאה סופית, אמור לפתוח את כל ה... נראה לי... משתמש בעצם. נראה לי שכן, אני שהצלחתי. אין נראה לי, או שהצלחת או לא הצלחת. כן. באיזה חוקים? אני אגיד לי אם זה... קודם כל הפכתי את זה ל-A גג, או על כל הסוגריים גג. אז התשובה זה דמורגן, נכון? כן. נגיד את המילה שכולם ישמרו. אז אנחנו באמת נשתמש בחוקי דמורגן. אז דור, בוא תגיד לי אם זה מה שאתה עשית. אז אנחנו נשתמש בחוקי דמורגן. חוקי דמורגן, אני מזכיר, פה למעלה, אם יש לי, בוא לא נשתמש ב-A, אני נשתמש ב-X ו-Y, אז אם יש לי מכפלה בין X ו-Y, אין ביניהם, וגג, אני יכול להגיד שזה, האנד הזה הפך לאור, ויש על שניהם גג, ואם יש לי X או Y שעליהם גג, אז אני יכול להגיד שזה, שהאור הזה הפך להיות אנד, וכל אחד מהם קיבל גג ונפרד. עכשיו, כשאני אומר X, אני לא מתכוון דווקא למשתנה יחיד, זה יכול להיות ביטוי, כלומר, אני יכול להגיד ש-X שווה ל-ABC. בסדר? אין בעיה עם זה. או X שווה ל-A או BC, כל זה. אין שום בעיה ש-X יהיה איזה ביטוי כלשהו. אז כמו פה, מה בעצם אני בא להגיד, שמבחינתי, כשאני מסתכל על הביטוי הזה, אני רואה פה A, ואז יש פה AND וביטוי. אז אני מתייחס על זה כאילו מדובר במשוואה הראשונה פה, מה שעכשיו סימנתי, זה כאילו X and Y גג. אני צריך לקבל X or Y שכל אחד מהם גג. אז ה-X שלי זה ה-A, וה-Y שלי זה כל מה שבתוך הסוגריים. אז אני אקבל, המשכתי עם ה-X, אני אקבל A גג, כי ה-X קיבל גג, או כל מה שבסוגריים יקבל גג. אז מה יש בתוך הסוגריים? יש לי B גג, C גג, או B, C. בסדר? עכשיו תראו איזה קטע, יש פה גג על ביטוי, או ביטוי. או ביטוי, כן. אז הנה, גג על ביטוי או ביטוי, זה בדיוק כמו מה שאני מקיף עכשיו. כאילו זה ה-X שלי, הביטוי פה, או ה-Y שלי, שזה הביטוי פה, והם קיבלו גג, שניהם. ואני יודע שזה צריך להיות שווה ל-X וגם Y, וכל אחד מקבל גג. אז בואו נמשיך. אז יש לי את ה-A גג, אני סוחב אותו איתי, או, ובואו נסתכל מה יש בתוך הסוגריים האלה. בתוך הסוגריים אמרנו, טוב, יש לי... קודם כל, יש לי פה איזה end, ובואו נראה מה עובר, מהו הביטוי ה-x הזה. ה-x הזה צריך לקבל גג, יש פה גג על ה-x וגג על ה-y. אז ה-x הוא b גג, c גג, וה-y הוא bc. בסדר? אז אני ממש עובד ככה. עכשיו תראו, שוב יש לי גג על ביטוי. ובתוך הביטוי הזה יש בעצם משתנה, ואז אין ומשתנה. שזה בדיוק כמו הראשון, שוב. אז מה אני עושה? נשיא את זה פה. את ה-A גג אני לוקח איתי, או תח סוגריים, אז אני יודע שהאנד הזה יהפוך לאור.
עכשיו אני שם את האיבר הראשון ואת האיבר השני. אז האיבר הראשון הוא בי גג, האיבר השני זה סי גג. עכשיו יש לי כפל, ובואו נסתכל על האיבר השני. האיבר השני גם יש עליו גג, אז גג בין מכפלה, אני יודע שיהיה לי אור, וכל אחד מהאיברים יקבל גג. מי זה כל אחד מהאיברים? B ו-C. מצוין. עכשיו כמה דברים קורים פה. ה-A גג, אני לוקח אותו איתי, אור. B גגיים הופך להיות B, C גגיים הופך להיות C. ואז יש לי B גג, אור C גג. מפה אני יכול לבצע כמה פעולות, ואני גם יכול לפתוח, אחת האפשרויות זה לפתוח סוגריים. אז בואו נפתח סוגריים. B מוכפל ב-B גג, זה B B גג. או B מוכפל ב-C גג, אז זה B C גג. או C מוכפל ב-B גג, C B גג. או C C גג, זה האחרון. C C גג. מה קיבלתי? ה-CC גג הזה הולך ל-0, ה-BB גג הזה הולך ל-0. קיבלנו את A או BC גג או B גג C. זאת התוצאה הסופית. אז שימו לב, חוקי דה מורגן. זה התרגיל בעצם שהגענו אליו כדי לתרגל את חוקי דה מורגן. יש דבר אחד שכדאי להגיד, אז אני אעשה קצת סדר. קצת פה. אני רוצה להסתכל על הביטוי הזה. ואני אעצור כי זה מופיע גם בשיעורי הבית, בגלל זה אני עוצר פה עכשיו ומסביר משהו. אני רוצה שנסתכל על הביטוי הזה כאן. אתם יודעים מה, אני עושה לנו סדר יותר. A גג או B גג C או B C גג. זה מה שקיבלנו. אני טוען שאם אני מסתכל רק על הביטוי הזה, אני בעצם מקבל A אור, A גג אור, הביטוי הזה הוא B כסור C. עכשיו, יש מישהו שלא מכיר את כסור? מה זה כסור? זאת הזדמנות טובה לחזור, מישהו לא רוצה שאני אחזור על מה זה כסור? כן, תוכל לחזור על זה? בשמחה. למה אני מראה שאני מדגיש את הכסור הזה עכשיו? קודם כל הוא מופיע במטלה, וב' אתם מכירים אותו עכשיו, אבל כסור הוא בעל משמעות מאוד מאוד חזקה. בואו ננסה להבין מה זה כסור. אז לשם קלות, אני אקרא למשתנים שלי X ו-Y. אז אני אגיד ש-X כסור Y, וככה מסמנים כסור, פלוס עם עיגול, שווה ל-X גג Y או X Y גג. זה בסדר, זה בדיוק מה שכתוב פה, פשוט B ו-C ופה X ו-Y. אז בואו נסתכל על התכונה של כסור. איך אני מכיר יותר לעומק את הפונקציה הזאת, את הפונקציה הזאת שקוראים לה כסור, את הפעולה הזאת כסור? אני יכול למלא טבלת אמת. טבלת אמת תראה ככה. X, Y. עכשיו בואו נסתכל רק על מה זה החלק הראשון, שזה X גג Y. בואו נסתכל על X, Y גג. ובואו נסתכל על הכסור, על האור ביניהם. על X, X גג Y או X. בסדר, אז תעזרו לי למלא את הטבלה הזאת, זה נראה הרבה, אבל זה, לא, זה ממש לא נורא. אז קודם כל, מה האפשרויות? האפשרויות עם שני משתנים זה או ששניהם 0, או שהראשון הוא 1, או שהשני הוא 1, או ששניהם 1. אז בואו נראה.
מה אני אקבל כש-X? X הוא 0, אבל אז X גג הוא יהיה 1, נכון? אז זה 1, ו-Y הוא 0. אז 1 כפול 0 זה 0. מסכימים איתי? ופה ה-X הוא 0, אז בטוח אני אקבל פה 0. אז מה זה 0 או 0? 1. 0 או 0 זה 0. 0. בסדר? עכשיו בואו נראה מה קורה כש-X הוא 0, Y הוא 1. אז כש-X הוא 0, אז מה זה X גג? 1. ו-Y הוא 1, אז זה 1 כפול 1 זה 1. 1 כפול 1 זה 1, בואו נסתכל על הביטוי הזה, x הוא 0, אז פה גם יהיה כתוב 0, נכון? כי 0 כפול משהו זה 0, ומה זה 1 או 0? זה 1. בואו נסתכל על הביטוי השני, השלישי. x הוא 1, אז x גג הוא 0, נכון? אז אם x גג הוא 0, 0 כפול משהו זה כבר 0, אין לי למה להמשיך. אבל x הוא 1, אז אני רושם 1, כפול y גג. y זה 0, אז y גג זה 1. אז 1 כפול 1 זה 1. אז מה זה הביטוי הזה? זה 0, כי ה-x גג y זה 0, או x y גג שזה 1, אז 0 או 1 זה 1. בואו נסתכל על הביטוי האחרון. x הוא 1, y הוא 1. אם x הוא 1, אז x גג זה 0. אז קיבלתי פה 0. אז x הוא 1, אני רושם 1, וה-y הוא גם 1, אבל y גג זה 0. אז, x, אז 1 מוכפל ב-0, ייתן לי 0. אז קיבלתי 0 או 0, ו-0 או 0 זה 0. חברים, מה שכתוב פה, זה בעצם x כסור y. משמעות של כסור, באנגלית כסור זה exclusively or. זה or שהוא עובד רק בצורה אקסקלוסיבית. רק שאחד מהמשתנים הוא אחד. שימו לב, רק שאחד מהמשתנים הוא אחד, שזה שני המקרים האלה, או ש-x הוא 1 ו-y הוא 0, או ש-y הוא 1 ו-x הוא 0, רק אז אני מקבל 1. 0, 1, 1, 0. בסדר? וזה נקרא כסור. ולכסור יש תכונות מאוד מאוד מעניינות. ואני אשאיר את זה למטלה בשבילכם לגלות. אז כדאי שתעשו את המטלה ותשקיעו בה. כמובן שאני פה זמין עם כל שאלה, וגם נתתי לכם איזה רמז, בעצם מה שאתם צריכים להוכיח זה איזה תכונה אחת של כסור. שמאוד חשוב שתכירו אותה, ונדבר עליה גם בשבוע הבא. אז לפני כן אני רוצה שתעשו את המטלה וקצת תנסו בעצמכם, ואחר כך אני אסגור לכם את הפינה במקרה ולא הסתדרתי. האם יש שאלות, חברים? לא. אז שיהיה לכם המשך יום טוב. תודה רבה. שבת שלום. שבת שלום.